תשב לידי. אל תשב לידי. אל תשב לידי. אל תשב לידי. בחייאת אחי, יש מלא מקומות פנויים. בחייאת אחי, נו, תיפול על אחרים. תכננתי לישון, יא מנחס, ואתה ככה בלי חשבון את המקום תופס. ועוד מסריח. מהפה, מהשכי, צלקת על הלחי. יו, אחי, אתה מריח כל כך רע. אם לפחות היית בחורה. גבר, המרפק שלך תקוע לי בצלעות, והרגליים שלך, מה זה גדולות? איכס, קלטתי אותך מחטט באף. לא, אין מצב שזה מה שאתה עושה. למה לך למרוח את זה על הכיסא? ברצינות, התחלנו עם השיעולים. טוב, די, תוך שבוע אני מאושפז בבית חולים. לפחות שים יד, למען השם. מעכשיו, עד סוף הנסיעה, אני לא נושם. אני הבן אדם הכי חסר מזל בעולם. מכל האוטובוס, מכולם. מאיפה נפלת עליי? אז די, אז רד. נו תרד. רד כבר, רד. למה אתה לא יורד? אני מורד. אני איזה שיורד. לא אכפת לי ללכת ברגל את שער הדרך. נמאס לי שאתה מתחכך לי בברך. עמק, יש גשם. אין מצב שעקום. ידעתי שאני הכי חסר מזל ביקום. טוב, האמת טיפה שונה, חברים. לא אמרתי אפילו דבר מהדברים. הלוואי שהיו לי ביצים, לומר לזר כמה מילים, כמה מחשבות, אפילו שהן מגעילות ולא יפות. הלוואי ולא הייתי פוחד לנסות. במקום זה, הייתי כל הדרך עם הראש בפלאפון, עמוק במסך. את הבושה זה חסך וזה יותר נוח. ולמי בכלל יש כוח? לאינטראקציה חברתית, לסיטואציה אנושית, לשיחה משמעותית. בינינו, זה סתם שיט. אז שלחתי מלא הודעות לסתם אנשים. נכנסתי לפייסבוק 70 פעמים, קראתי בוויינט את כל הכתבות, כולל מדור רכילויות. לא מתוך עניין, חס וחלילה אל תטעו, בכלל לא מעניין אותי שברנג'לינה נפרדו, לא מעניין אותי שסטטיק ובן אל הוציאו שיר, שקים קרדשן חזרה לעיר, שדודו אהרון לא מתחתן, שלבר רפאלי נולד בן או בת. מה זה לא אכפת? לא לי, אני גבר, זה לא בשבילי. הלוואי והיה לי את האומץ להתיישב ליד הזקנה עם השיער המוזר, ליד השמן עם הקוקו בשיער. הלוואי היה לי את האומץ לעצור את המוזיקה ולהוריד את האוזניות לכמה שניות ולפנות לזה שלצידי, לערבי, לחרדי, לשאול אותו, היי, מה שלומך? מי אתה? מה סיפורך? כי לכל אחד על האוטובוס יש סיפור מאחוריו. הוא לא סתם תופס שם מושב. ובכל תחנה עולה סיפור ויורד סיפור. וכל סיפור שלא שמעת הוא סיפור שפספסת. סיפור שכנראה כבר לא תשמע. אבל זאת לא סיבה למהומה, כי מי ישמע? כי אני שומע כבר באוזניות אחלה שירים. ויש לי בפייסבוק מלא חברים. אני יכול להעביר נסיעה עד אילת בלי להרים את הראש אפילו פעם אחת. בלי לתהות על קנקנו של איש. פשוט להיות אדיש. כי זה פשוט להיות אדיש. וכמה זה חבל שאני כל כך פחדן שכולנו כאן קבורים במסך שמטשטש את החסך האנושי הטבעי כל כך. יצר הסקרנות, מעט התעניינות, ספקנות, הרפתקנות, ומה נשאר? ריקנות. אבל בקטנה, דודו אהרון ביטל את החתונה. תודה.